חזרנו אליכם ונמצא איתנו עורך דין מאיר בוכניק, סמנכ"ל פורום קהלת. עורך דין בוכניק, באת לדבר אצלנו על כלכלת פלטפורמות. מה זה? אוקיי, אז כלכלת פלטפורמות זה בעצם ניצול של טכנולוגיה כדי לאפשר ניהול עסקים או קשירת הסכמים בין לקוחות באופן מהיר ומהיר ויעיל וזול. זה במילים גבוהות, במילים פשוטות. רציתי להגיד, פשט לנו. במילים פשוטות, זה מה שמאפשר לסטודנטית שבדרך לעבודה לאסוף איזשהו טרמפיסט, ובדרך ככה גם כן לעשות כמה, להרוויח על הנסיעה הזאת. זה מה שמאפשר למעצב גרפי. זו דוגמה מטאפורית. תן דוגמה מהחיים עצמם, מה זה כלכלת פלטפורמות. כלכלת פלטפורמות, אז הדוגמה הכי קלאסית זה נגיד Airbnb. מישהו יש לו דירה שהוא לא צריך להשתמש בה למשך שבוע מסוים, והוא יכול לפרסם שהנה, אתם יכולים לבוא ולזכור את הדירה. בעבר לא היה שום סיכוי... אז הפלטפורמה זה הרשתות, הפלטפורמה זה הלוגריתמים שאתה מייצר דרכם את המחירה הזו, את הביצוע של העסקה הזו? הפלטפורמה היא בעצם אתר או אפליקציה שבה משתמשים שונים שאם הם רוצים את השירות או אם רוצים לתת את השירות יכולים לעלות אל האתר לפגוש אחד את השני שם בצורה זריזה ומהירה. עושים מיליארדים, הנה, כל החברות האלה, Airbnb, Uber, וולט, פייבר. Uber, וולט, כל אלה, גם hotel.com זה בתוך זה, נכון? גם כן? hotel.com, אני חושב ששם זה לאו דווקא אנשים מעסקים קטנים שעולים, אבל כן, זה עוד אופציה, זה עוד דוגמה לפלטפורמה. אז בסופו של יום, למה באת לפה? כי אנחנו רוצים לדבר על וולט ועל זה שהסתפחה. אז בוא תגיד לנו איפה התקלה, אם זה כל כך טוב וכל כך מצוין כפי שאתה מתאר לנו. כן, אז וולט באמת הביאה מהפכה להמון המון המון בתים בישראל. למה מהפכה? כי יש שליחים שעד עכשיו לא היה להם עבודה, ועכשיו הם יכולים בקלות להיכנס לאפליקציה, להסתכל איזה מסעדה רוצה שיאספו את המשלוח, ואיזה מזמין רוצה לקחת את האוכל, והם יכולים פשוט מהר מאוד לאשר את הנסיעה, ולהרוויח על אותה הנסיעה. המסעדות הרוויחו, אם בעבר בעלי מסעדות היו צריכים... משלמים 27% נדמה לי לוולט, זה הוצאה די גדולה לבעלי מסעדות. וכמה עולה להחזיק מערך משלוחים במסעדה? נגיד פיצריה קטנה, פינתית, בשכונה, מה הסיכוי שהיא יכולה להחזיק מערך משלוחים באופן קבוע שיש לה שליח שעובד אצלה כל יום? אין סיכוי. או אם יש סיכוי, אז המשלוח יעלה הרבה מאוד כסף. מה שקרה זה שהפלטפורמה הזאת מאפשרת גם לעסקים הקטנים, עסקים שאין להם את היכולת... אז איפה הבעיה? מה קורה עכשיו בארץ עם כל השליחים של וולט? הם רוצים להתאגד, רוצים להיות חברים בהסתדרות? לא, ממש לא. השליחים של וולט ממש לא רוצים להתאגד. מה התביעה הייצוגית הזאת? אז יש שליח אחד. שהיום הוא גם למעשה, למיטב הבנתי, כבר לא עובד בוולט. והוא הגיש תובנה ייצוגית בשם כביכול כל שליחי וולט, שהוא רוצה עכשיו שיכירו ביחסי מעביד. נעשה גילוי נאות, אתה מייצג שליחים אחרים. בדיוק. אז תסביר את זה ואז תגיד את הגילוי נאות. אז כן, אז קודם כל נגיד, נסדר את הדברים. יש תובע שמבקש שיכירו ביחסי עובד מעביד בין כל שליחי וולט ובין וולט. אנחנו הצטרפנו לתובנה הייצוגית הזאת, ואנחנו מייצגים ארבעה שליחי וולט, שממש לא מעוניינים ביחסיהם עובד ומעביד. הם מפחדים שאם יכירו ביחסי עובד ומעביד בינם לבין וולט, אז הם יאבדו את הפרנסה שלהם. כנראה שהם ירוויחו פחות. מה שבטוח זה שהם לא יוכלו להמשיך ולהתנהל בגמישות שבה הם מתנהלים היום. אני רק חייב לציין, אמנם אנחנו מייצגים ארבעה, אבל היו למעלה מ-130 שליחים שביקשו להצטרף איתנו. מה זה אומר? שאם נגיד בית המשפט יכיר בתביעה הייצוגית, אז הם יהיו חברים בהסתדרות, כל השליחים של וולט, וולט ילך מהארץ. תגיד מה, זה הרי לא אפליקציה ישראלית. אז כן, אז הנוגע בנקודה מאוד נכונה. כרגע הם לא יהיו עם יד בהסתדרות, כי הם רק יהיו, קודם כל יכירו בהם כעובדים, אבל נראה לדעתי, מי שנמצא מאחורי המהלך הזה, להכיר ביחסי עובד מעביד, כן, זה ארגוני העובדים, לאו דווקא הסתדרות. ארגוני העובדים מאוד מאוד רוצים שאנשים האלה יהפכו להיות עובדים. למה? כי אם הם יהפכו להיות עובדים, אז אפשר להגיד אותם, ואפילו לא צריך להגיד את כולם, מספיק להגיד שליש, ואז ארגוני העובדים גוזרים קופון של כמעט אחוז מהשכר החודשי של אותם השליחים, שמגיע לכיס שלהם. אתה שואל אותי אם מעניין אותם באמת השליחים עצמם?
אני ממש מטיל בזה ספק, כי מה שברור זה שאם... ומי משלם את ההוצאות הסוציאליות של, של העובד? יש ביטוח לאומי, יש פנסיות, אתה יודע, אתה עובד כשאתה בחור צעיר, אתה צריך לראות גם את העתיד. כן, אז כמו כל עצמאי, מי שמשלם את הדברים האלה זה העצמאי, השליח. אבל אתה כן מגיע בנקודה מאוד חשובה. בישראל קשה מאוד להפוך להיות עצמאי. כדי להפוך להיות עצמאי, אתה צריך ללכת למשרדי המע"מ ולמס הכנסה ולביטוח לאומי ולפתוח תיק, ואחרי שפתחת את התיק, אתה צריך כל שנה להגיש דוח שנתי שעולה כסף. אם אתה מצליח להרוויח יותר, אז אתה גם צריך להגיש כל חודשיים לדווח למע"מ. ובאמת מה שקרה עכשיו עם וולט, ועם לאו דווקא וולט, כל כלכלת הפלטפורמות, זה שהיום יש הרבה יותר פרילנסרים. פרילנסרים, כלומר עצמאים. והם באמת מסתבכים עם כל הניירת הזאת, עם כל הבירוקרטיה הזאת. אבל לאחרונה הוגשה הצעת חוק, שנקראת הצעת חוק עוסק זעיר, שבאה לפשט את כל הסיפור הזה. והצעת חוק אומרת דבר מאוד ברור ופשוט. מי שמרוויח בערך 60% מהשכר הממוצע במשק, לא יצטרך להירשם כעוסק, כל מה שהוא יצטרך לעשות זה להיכנס לאינטרנט, להגיד שהוא רוצה להיות עוסק זעיר, ואפילו לא יצטרך להגיש שום דוח, כל מה שהוא יצטרך לעשות. עורך דין מאיר בוכניק, באמת החכמת אותנו, ואני בטוח שזו סוגיה שעוד נעסוק בה בעתיד, והצלחה לך בדיון המשפטי.